גברת לבני יודעת את הקווים האדומים של ש"ס. אין הרבה כאלה, יש שניים עיקריים, נושא אחד נושא ירושלים, שהיא לא נושא למשא ומתן ולא נושא לדיונים, והנושא השני זה הנושא הכלכלי, החברתי, נושא של טיפול ב-30% מאוכלוסיית המדינה שנמצאת במצב מחפיר, שמתחת לקו העוני, שמתוכם מיליון ילדים שצריכים לטפל בהם מיידית.